היי, הסרטון הבא יהיה על אינטגרל קווי מסוג ראשון. בוא נראה את התרגיל. התרגיל הוא חשב את אורך העקומה, שהעקומה נתונה על ידי R קוסינוס T, R סינוס T, A T, כאשר T בין 0 ל-2 פאי, ו-R ו-A הם קבועים חיוביים. טוב, יש לי כבר את הפרמטריזציה, נשאר לי רק לעשות את החישוב באינטגרל קווי מסוג ראשון. אין לי אופציות אחרות. יש לי את הנוסחה של אורך קו עקומה, זה הנוסחה הזאת. מה שאני צריך לעשות זה לגזור את x לפי t, לעלות בריבוע, את y לפי t, לעלות בריבוע, z לפי t, לעלות בריבוע. אז על כל זה להוריד את השורש, ולקוות שנצליח לעשות את האינטגרל. אז בואו נתחיל. אם זה x, אז x תג t זה מינוס r סינוס t. אם זה y, אז y תג t זה y r קוסינוס t. אם זה z, z תג t זה a. יפה, אז אם אני עושה בריבוע עכשיו, כן, על החלקים האלה מתחת לשורש, אז זה האינטגרל הזה. זה יהיה 4 ריבוע סינוס בריבוע t, ועוד 4 ריבוע קוסינוס בריבוע t, ועוד a בריבוע. כמובן שקל לראות שאפשר להוציא פה 4 ריבוע גורם משותף, ולשים לב שהחלק הזה זה 1, ולכן זה האינטגרל שלנו. מזכיר לכם שאבל r ו-a הם קבועים חיוביים, אז טוב, זה סתם קבוע. אז האינטגרל של הדבר הזה, זה הקבוע הזה כפול t. בין 2 פאי ל-0, זה פשוט 2 פאי כפול הקבוע הזה. וזה רבותיי, פשוט מסיים לנו את התרגיל, סתם תרגיל קל. יאללה, חתכתי.